האדמה שאנחנו נמצאים עליה עכשיו נקראת אוגה פוגה. זה השם של הטאווה, הילדים המקוריים של האזור. אתם אולי מכירים את האזור הזה יותר בשם סנטה-פה, ניו מקסיקו. It feels good to be sharing this too in Hebrew, because for me, if I trace back some of my tribal roots, that would take me back to Hebrew being one of the oldest languages of my ancestors. זה מרגיש טוב לשתף את הידע הזה בעברית, כי לי עצמי, אם אני הולך אחורה באחד מהשורשים, בעץ השורשים שלי, אז השפה הקדומה והכי קדומה שאני אמצא שם היא תהיה כנראה עברית. בתור ההתחלה אנחנו אוספים קצת זרדים. אם אנחנו הולכים לחשוב על מדורה, הדבר הראשון שצריך זה חומר בעירה. האש צריכה הבית לגדול אליו ובתוכו. אז יש לנו כאן סכין, קרש שישמש בתור הבסיס של הפעולה, ספינדל, שזה כפיס עץ שתכף נשתמש בו בשביל לסובב אותו מהר, לייצר חיכוך ולייצר חום, ופיסת יד, פיסה שתשמש אותנו בשביל להחזיק את זה מלמעלה. יש לנו כאן קשת שנשתמש בה בשביל לבצע את הסיבוב, ואור של צבי. אז יש לנו פה פיסות של אור צבי, ובשביל לייצר מהן את השזירה הזאת, אנחנו משתמשים בשזירה הפוכה בטכניקה שאנחנו מדגימים כאן, שבה אם אתם שמים לב, אנחנו מסובבים את הרצועות מהאור בכיוון אחד, ואחר כך פותחים בכיוון השני. הצורה הזאת מייצרת את השזירה החזקה הזאת, שתכף נשתמש בה. אז עם הרצועות אתם תעבדו בצורה הזאת, עם רצועות האור, עד שתכינו לעצמכם חבל, דק שזור, שאנחנו נשתמש בו בהכנת האש. ועכשיו אני עובר לספינדל, לפיסת העץ שמסתובבת כמו סביבון, ומה שאני רוצה לעשות זה לקחת סכין חדה, ובהדרגה לשייף את הפינה, ככה שתהיה לנו פינה מחודדת. ואחרי שעשיתם את אותה פעולה לשני הצדדים, ייצרתם שני צדדים שהם חמים, מחודדים, אתם רוצים לקחת ולהחליק את הפינות של הספינדל, את הזוויות הישרות, להחליק אותם בהדרגה עד שאתם מקבלים עבודה יפה של מות עגול. אתם יכולים לראות את הדוגמה שלו. יכולים לראות שהכלב שלי פה מפריע באמצע הסרט ומביא לי כפיסי עץ כי הוא רוצה שאני אשחק איתו בזמן שאני מצלם את הסרט, אבל זה מזכיר לי את הסיפור על הקסיקה באמזונס, שהוא נתן הרצאה בפורמט מכובד, ובאמצע כשבאמצע ההרצאה שלו הגיעו הילדים שלו והילדים של הכפר בצעקות מאחורה עם שאלות להפריע לו, ובאותו רגע הוא שינה הילוך לגמרי, והוא עבר להיות בנוכחות מלאה ולא מופרעת עם הילדים. אז מבחינתי ההזדמנות הזאת שוואטו עכשיו בא ומפריע לי במרכאות פה, זה לא הפרעה אלא זה שיעור, זה הזדמנות לבוא ולראות איך אני הולך לחנך את הילדים שלי, את הדור הבא, את הילדים של הכפר. אז יש סוגים של עץ, זה תלוי בסוג של העץ, זה תלוי בכיוון של החיתוך, בכיוון של הסיבים של העץ. אז סוגים מסוימים של עץ, ברגע שאתם תתחילו לחתוך עם הסכין בכיוון מסוים, לפעמים אתם תראו שהסכין נכנסת פנימה וממש, כמו שקורה עכשיו, ממש מפצלת את העץ ויכולה להיכנס עד למרכז, זה יפצוע לגמרי את הספינדל שלכם, ואז הוא לא יוכל לשמש למטרה שלו. במקרה שיש לכם עץ כזה, ומה שאני עובד איתו עכשיו זה דוגמה טובה לעץ כזה, שיש לו את התכונה הזאת, אם אתם מתחילים לחתוך עם הסכין, אתם רואים שהסכין נכנסת פנימה לעומק, פשוט תהפכו את הכיוון של פיסת העץ,
ותעבדו על זה בכיוון השני. אז גם כאן, עבודה עם הסכין, עם בקרה, עם שליטה, עם הרבה הקשבה. אז אם אתם לא מכירים את זה עדיין, ואני מאמין שרובכם מכירים ומיישמים את זה, תמיד תגלפו עם הסכין הלאה מהגוף, מכם והלאה, ותגלפו רחוק מהבעונות ורחוק מהברך, לא ליד הרגליים שלכם, ככה שהסכין תמיד תלך הלאה מכם, ושאתם אף פעם לא מסכנים את עצמכם, מפצע מהסכין. העבודה עם הסכין צריכה להיות, שוב, בשליטה, באחריות, בצורה יעילה וחכמה. תמיד תרגישו חופשי לפנות אליי בערוץ היוטיוב שלי, במסורת שלי, בלינד שלי, שממנו אני מגיע. זקני השבט היו מעבירים את המידע, זקני השבט היו מעבירים את המידע לדור הצעיר, מדור לדור, וחשוב לי שהמידע הזה ימשיך לעבור לילדי העולם ויתפשט, כי המסורת שלנו מעבירה את המידע הזה לילדים, לכל מי שחפץ ללמוד. ולכן אני עושה את הסרטונים האלה, ואני מקווה שבאמת המיומנויות האלה יעברו הלאה. אז תמיד תרגישו חופשי לפנות אליי עם שאלות. אז פה עשיתי את הטעות שעשיתי לפני כן, וזה הסוג הזה של העץ. כמו שאתם רואים, אתה נכנס עם הסכין בכיוון מסוים, אז ממש אתה יכול להיכנס עד ללב של הכפיס, ואז אנחנו מאבדים את הצורה הזאת שרצינו. אז פשוט אשחיז את זה מחדש, קצר קצת את הספינדל. נשמור על החוד שבקצה. יהיה לנו קצת יותר קצר, אבל נעבוד עם זה. שלב הבא. שלב הבא אני לוקח את לוח הבסיס, ואם עשיתי בספינדל חוד מחודד היטב, אז אני יכול גם לעשות חוד קטן בלוח הבסיס עם הסכין, וזה יעבוד, תהיה את התוצאה. בשלב הבא אני אעשה את אותו דבר גם בפיסת היד, גם עם הסכין, אני אגלף חתיכה שבה הספינדל יוכל לנוע, אבל כרגע, מפאת הזמן, אני אשתמש בפיסת יד שיש לי מקרמיקה. ואת הספינדל אני הולך להשתמש בו בשביל לייצר את הבערה, אני אחבר אותו לקשת. אתם רואים, אני מחזיק את זה עם הרגל, יד אחת תומכת מלמעלה, יד שנייה מפעילה את הספינדל. ומהר יש לי פה חיכוך וחום. גנאץ'. אני מסמן עם הסכין. בעץ. ומגלף בצורה שאתם רואים. אם מגלפים לכיוון עצמכם, אז מאוד חשוב שכל כל הכוח שלכם, כל המשקל, יפעל למטה, לתוך העץ. ובצורה הזאת אין מצב שהסכין תחליק ותפגע ביד השנייה. זאת הצורה שאנחנו מקבלים בסיום. אחרי הגילוף, העבודה עם הספינדל והסכין. עכשיו אני לוקח זרדים מקומיים. אחותי רעבה, אז אני מדליק אש כדי שאני אוכל להכין על האש צלעות בפלו לארוחת ערב.
little American Middle Eastern fare here with some garlic bread and zug and Hagiga Fiesta New Mexico Mizrach Tichon im Lechem Shum Nan Odi Shemen Zayit Zatar Ma'ir Atika Birushalayim Vesruk Temani mit Trader Joe.